אני אגיד לך גם דבר, גם הרבנים מקסימים. תגיד לי, בטלפון, מה יש אסור ב-SMS? כולם צעקו כשר, לאף רב פוסק אין כשר, רק לי יש כשר. אתה רואה? אף רב פוסק, יש לי טלפונים של פוסקים, אף אחד אין לו כשר. אף אחד אין לו כשר. יש קידומות שאני יודע מה זה כשר, מה זה לא כשר. לא, אבל SMS יכולים לשלוח לזה כלום, אצלי גם לדבר יכולים. גם לדבר, אתה רואה הטלפון הזה? מותר להשתמש בו בשבת? נו. מותר להשתמש בשבת? יכולים לראות את זה חשבון. אל תעשה חשבון. מותר לקחת פטיש בשבת לפצוע באגוזים? מותר, אתה יכול לדפוק בו במסמר. אתה יכול, אבל אתה יכול. מה זה שטויות זה אתה יכול? איזה שטויות אתה יכול? כלי שמלאכתו לאיסור צריך גופו כמו מותר. מה זה יכול? אתה יכול לדבר לשון הרע בטלפון גם. ה-SMS יכולים, מה שאתה יכול לדבר אתה יכול לדבר. לא, אבל יש להם אפשרות לשלוח הודעות בלתי רצויות. לא, אין. גם אצלי אפשר לשלוח שום הודעות אפשר לשלוח, רק מהחברה. שום הודעות אפשר לשלוח. כן. אני היה להתחלה טלפון כשר. הלכתי ברחוב, אני לא הייתי צריך טלפון. הלכתי ברחוב, ראיתי מוכרים טלפון. אמרו לי, אתה מדבר, אתה משלם. אתה לא מדבר, אתה לא משלם.